מסכת גידין דף פ"ה, מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף פ"ה עמוד א', 15 שורות מלמעלה במשנה הראשונה של האמור. אומרת הגמרא, אומרת המשנה, רק מותרת לכל אדם אלא לאבא ולאביך, לאחיו ולאחיך, לעבד ולעובד כוכבים, ולכל מי שאין לעליו קידושין, כשר. אז בעצם כאן המשנה אומרת דבר ראשון, אם בן אדם אומר, רק מותרת לכל אדם חוץ מאנשים שאין לה עליהם קידושין, כמו אבא, אבא שלך, אח שלי, שזכיר בכריתות, אח שלך, עבד, עובד כוכבים, שכל אלה שאין להם קידושים, אז בכל אופן זה קשר. ולכל אופן, ולכל מי שאין עליו קידושים, זה בעצם זה כלל. אז בעצם צריך לדעת למה היתור הזה אנחנו צריכים לכתוב את זה במשנה. אבל מה קורה אם הבן אדם אומר, רק מותרת לכל אדם, אלא לאלמנה לכהן גדול. שאלמנה לכהן גדול זה איסור לאו, אבל זה קידושים תפסים. גרושה בכל הצל לכאן ידיעות, אותו דבר. ממזרת נתינה לישראל, גם כן קידושים תפסים זה איסור לאו. בת ישראל לממזר ולנתין, וכל מי שיש לה קידושים, אפילו בעבירה, בזה הגט הזה פסול. למה? כי יש כאן שיעור בגט. זה שיעור בגט שהוא אסר עליה, זאת אומרת, בשיעור הזה, היא בעצם אשת איש שעדיין מחוברת אליו כלפי אותם אנשים. שואלת הגמרא, הכלל לדברי של העתויה, שאר חייבי כריתות. הכוונה, כלל לדברי שאנחנו אמרנו, רד מטרות לכל אדם ולכל מי שאין לה עליו קידושין. למה הוספנו את זה? כדי להגיד לנו, כל שאר חייבי כריתות, שבעצם הגט קשר. כלל הדסייפה, שאנחנו אמרנו לגבי חייבי לוין, או גם כן לגבי איסור עשה, ואנחנו אמרנו כל מי שיש לה עליו קידושין, אפילו בעבירה זה פסול, לעתו יש אר חייבי לוין, וכאן הרש"י גם גורס את הסוגריים, כגון עמוני ומואבי, נתיני, מצרי ואדומי. עמוני ומואבי לא יכולים לבוא בקהל השם, זה איסור לאו, אבל הקידושין תופסים בהם, אחרי שהתגיירו כמובן. נתינים זה הגבעונים שהם באו ואמרו בדרך חוקה, הם בעצם משיבת העממים, שהיה אסור להתחתן איתם, והם באו ליהושע ואמרו לו שאנחנו הגענו מארץ רחוקה. מצרי ואדומי, שעד דור שלישי לא יבוא להם בקהל השם. שואלת הגמרא, בא ימיני רבא מרב נחמן, חוץ מקידושי קטן, מהו? זאת אומרת, אם הוא אמר לאישה, הרי את מותרת לכל אדם חוץ מקידושי קטן. הרי כרגע קידושי קטן, קידושים לא תופסים, קידושי קטן לא יכול לקדש. מי אמר עניינה שתמי עליו בר הוויהו? הרי בעצם אין כאן קידושין, אז כמו חייבי כריתות, שכרגע אין כאן קידושים, ומכיוון שככה זה לא נקרא שיעור, או דימה, או שנאמר, עתי לכלל הוויה. הרי לכאורה סוף כל סוף, כשהקטן הזה יהיה גדול, הוא בא לכלל הוויה, ואז ברגע שהקטן הזה יגדל, אותו קטן יגדל, והיא לא יכולה להתחתן איתו, למה? מכיוון שכלפי אותו קטן היא עדיין בגדר אשת איש. אמר לב, ענה לו רב נחמן, את הניתוח, בוא נראה. כתוב, קטנה מתגרשת בקידושי אביה. שהקטנה יכולה להתגרש בקידושי אביה. זאת אומרת, אם אבא של הקטנה קידש אותה, זה קידושין מדאורייתא. ואם אבא שלה מת, בכל אופן היא יכולה להתגרש. שואלת הגמרא, מה הבעיה בהנה ויצא והייתה? הרי לכאורה יש כאן בעיה, מכיוון שצריך ויצא והייתה. וכמו שהיא לא יכולה להתגרש רק אם היא ראויה לקדש את עצמה לאיש אחר, והרי כל עוד שהיא קטנה, היא כבר לא ראויה לקדש את עצמה לאיש אחר, אלא למה אנחנו אומרים שהיא נחשבת כן יכולה להתגרש, עתיה לכלל הוויה, מכיוון שהיא עתידה להגיע לגיל שהיא יכולה להתקדש. אך אינם היא עתיה לכלל הוויה. אותו דבר שאם הוא אמר לה חוץ מן הקטן, אז זה כן נקרא שיעור, מכיוון שזה עלול, זה עתיד להגיע לכלל הוויה ברגע שהוא גדל, לכלל קידושין. שואלת הגמרא, חוץ מן הנולדים, מה? בן אדם אומר, הרי את מותרת לכל אדם חוץ מאלה שיוולדו יותר מאוחר בהמשך. האם אנחנו אומרים, השתמיה לא התיילד, אז מילא הוא לא אסר אותה עליו בן אדם, אז אין לה קשר איתו של אשת איש לגבי שאר בן אדם, או דילמה או שנאמר, עתיד דמתיילדה, שהם עתידים להתיילד, ומכיוון שככה, אז יש כאן שיעור ברגע שהם יוולדו, והיא לא יכולה להתחתן איתם, מחמת בעלה. אמר לה, אמר לה, תניתוע, לעבד ולעובד כוכבים. הכוונה היא כזו, אנחנו אמרנו, לגבי עבד ועובד כוכבים, שזה לא נחשב שיעור. אומרת הגמרא, אם איתה, אם תרצה להגיד לי שזה נחשב שיעור לגבי חבר'ה שעדיין לא נולדו, עבד ועובדי כוכבים, נמי יביד את המגייר. הרי כמו שחבר'ה שעדיין לא נולדו, הם עתידים להיוולד, וזה הצד של להגיד שיש שיעור, אותו דבר גם עבד ועובד כוכבים, הם עתידים, יכולים להתגייר אם רוצים. ואז אם כן, יש כאן זה כן נקרא שיעור, ואז מכיוון שזה לא שיעור אצל עבד ועובד כוכבים, אותו דבר זה גם לא ישיעור לאנשים שעתידים להיוולד. אומרת הגמרא, לא, אל תביא דירה משם, הנחלב לגרור יקיימה, הנלי תהילו דקיימה, באמת לגבי עבד ועובד כוכבים, מכיוון שהם לא עומדים להתגייר. אז אנחנו, זה לא נקרא שיעור, מה שאם כן, העוברים שהם עתידים להיוולד, הם נועדו להיוולד באיזשהו שלב, הם כן ייוולדו, הם כן יגיעו לכלל ייוולדו, ולכן אולי באמת יש כאן, עדיין יש כאן שיעור. אומרת הגמרא, חוץ מבעל אחותה מהו?
הכוונה היא כזאת. בן אדם אומר, הרי את מותרת לכל אדם חוץ מבעל אחותך. עכשיו, בעל אחותה זה חייבי כריתות. אבל יש כאן בעיה, מי הוא? אמר, אשתא מיהא לא חזי עליה, הרי כרגע לא ראויה לו, ואם כן זה לא היה בשיעור. עוד אמור שנאמר, זימנין דמתה אחותה, לפעמים אחותה תמות, וחזי עליה, ואז היא תהיה ראויה לו, אז מילא זה נחשב שיעור. אמר לתניתו, בוא ונראה. כתוב לעבד ולעובדי כוכבים, עבד ועובדי כוכבים, למה יביא דמגרה? אומרת הגמרא, כמו שתרצה להגיד לי לגבי עבד ועובדי כוכבים, שאף על פי שהם עתידים, הם יכולים להתגייר באיזשהו שלב, יכולים להתגייר בכל אופן, אתה אומר לי שזה לא נקרא קידושין, כי מסכימים לזה עכשיו, אותו דבר גם כן בעל אחותה, אפילו שיש סיכוי שהוא ימות, בכל אופן זה לא נקרא שיעור. אומרת הגמרא, לא, גירות לא שכיחה, מיטה שכיחה. לגבי גירות זה לא דבר שכיח, אבל מיטה יותר שכיח, ולכן אולי זה כן נקרא שיעור. חוץ מזנותך מהו? הכוונה היא כזאת, אומר לה, תקשיבי. אנחנו אומרים כך, הרי את מותרת לכל אדם, חוץ מי שאסור לך לזנות. אומרת הגמרא, האם אנחנו אומרים בנישואים הלא שייר? הרי כלפי נישואים, זאת אומרת, היא לא, אין כאן שיעור כלפי אף בן אדם, למה? כי כל בן אדם שהיא אסורה לה, שהוא אמר חוץ מזנותך, היא יכולה כאן להתחתן איתו. אז כן, יש כאן ניתוק גמור וזה לא נקרא שיעור. עוד דילמה, שיער בביאה, בסוף כל סוף, הוא אסר עליה, ברגע שהיא תבוא עליו בזנות, הוא ידע נחשבת אשת איש כלפיו, מכיוון שזה חלק מהתנאי, ומכיוון שככה, אולי זה נקרא שיעור. אמר לה, בוא נראה, אתה ניתוע. כתוב לאבא ולאביך, ובמאי. הרי כתוב, שהרי את מותרת לכל אדם חוץ מאבא ולאביך. ובזה אנחנו אמרנו שזה לא נקרא שיעור. שואלת הגמרא, באיזה מקרה זה מדובר כאן? ואז בזה אנחנו אומרים, זה לא נקרא שיעור. למה? כי אבא ואביך אסורים. אומרת הגמרא, ומאי? ובאיזה דבר הוא אסר עליה את אבא ואביך? אילם בנישואים, אם תרצה להגיד לי, שהוא אמר לה, חוץ מאבא ואביך, שאסור לך להינשא להם, אבא ואביך בני נשואים נינו, וכי אבא ואביך יכולים להתחתן, הרי לא תפסיק קידושים בחייבי כריתות. אלא חייבים להגיד בזנות. ואומרת הגמרא כך, דווקא מדובר כאן שחוץ מאבא ואביך שלא תיבא אליהם בזנות. ולאבא ואביך הוא דלא שיער, הלאחר שיער. הכוונה דווקא לגבי אבא ואביך הוא לא שיער, למה? מכיוון שהם אסורים עליה בנישואים. מה שאין כי לגבי אחרים, דיינו הכוונה לגבי זנות, אז כן הוא שיער מכיוון שהם ראויים לנישואים. אומרת הגמרא, לא, דימה בנישואים. דאבא דאינציה, והכוונה היא באמת, אני אגיד לך שהוא לא התכוון שהיא תהיה חוץ מאבא ואביך לגבי זנות, אלא לגבי נישואים, הכוונה שיעשה טקס חתונה, אף על פי שזה לא תופס. אומרת הגמרא, ובמקרה כזו אמר, תקשיבי, חוץ מאבא ואביך, שאף על גב שזה לא דרך, בכל אופן בזנות, אבל הוא התכוון שמה שנקרא, שהוא ינהג בה כמו מנהג של בעל ואישה. אומרת הגמרא, חוץ משלא כדרכה אמר, מה יהיה הדין? האם אנחנו אומרים, הרי את מותרת לכל אדם חוץ משלא כדרכה? הכוונה שאם תיבעלי לשלא כדרכה, בזה זה עדיין, אני נשארת בגדר אשת איש. האם אנחנו אומרים, כדרכה הלא שיער, הרי ביאה רגילה הוא לא שיער. עוד דבר שנאמר, משכבי אישה כתיב, מכיוון שנאמר משכבי אישה, והוגשו שתי משכבות להדדי, הכוונה גם כדרכה, גם שלא כדרכה, אז אולי נאמר, שזה באמת יהיה אסור. ממשיכה להגמרא ואומרת, חוץ מהפרת נדרייך מר. הכוונה אומר, הרי את מותרת לכל אדם, אבל לגבי בעלך, שהתחתני עם בעלך החדש, הוא לא יוכל להפר את נדרייך. אז כלפי הפרת נדרים, יש לו עדיין קשר איתה. אז זה לכאורה שיעור, האם בנישואים הלא שיער? הרי הוא לא שיער בנישואים, עוד דילמה הוא שנאמר, אישה יקימנו ואישה יפרנו כתיב. מכיוון שנאמר, אישה יקימנו ואישה יפרנו, אז מכיוון שהוא שיער הפרת נדרים לגבי אישה, אז אנחנו כן מחשבים שחלק מהאישות זה הפרת נדרים, ואז זה נקרא שיעור. חוץ מתרומתך מה? וכאן השאלה היא כזאת. הוא אמר, אם תנשאי לכהן, הוא לא יכול להכיל אותך בתרומה. כלפי זה, את לא מגורשת. האם בנישואים הלא שיעור, הרי במציאות בנישואים הלא שיעור, עוד אם הוא שנאמר, קניין כספו כתיב. הרי נאמר לגבי כהן, שכקנה את הנפש, קניין כספו, הוא יאכל בלחמו. וקניין כספו זה גם כן נחשב את אשתו. אז בעצם זה קשר את זה לנישואים. חוץ מירושתך מהו, והכוונה היא כזאת, אם תמותי בעלך לא ירשותך, אני ירשותך. עדיין בזה את לא מגורשת. האם בנישואים הלא שיער, סוף כל סוף, מותר להתחתן עם כל בן אדם, או דילמה או שנאמר, לשארו וירשותה כתיב. הרי נאמר, בפסוק לשארו וירשותה, אנחנו למדנו שהבעל יורש את אשתו, אז אם כן אתה רואה לי מכאן שזה כן שייך לנישואים. אומרת הגמרא, חוץ מקידושייך בשטר מהו. זאת אומרת, הרי את מותרת לכל אדם, אבל אסור לך להתקדש בשטר, רק בכסף וביאה. אומרת הגמרא, מה יהיה הדין? הרי סוף כל סוף, מי אמרים אפשר להתקדש בכסף וביאה? הרי יכולה להתקדש לכל בן אדם,
וכסף הוא בביאה, או דילמה, או שנגיד, ויצא והייתה, התגושה והיית לידד, מכיוון שנאמר ויצא והייתה, וכמו שהיציאה, הגט, זה הכוונה הזה בשטר, ומכיוון שאנחנו אמרנו שהקשנו את דלת לידד, ולכן איכשהו שייר אחד מהם, זה לא נקרא ויצא, כי הוא שייר את הגט, את השטר, ואם כן, זה נקרא שיור, אומרת הגמרא תיקו, וכל זה הגמרא הסתפקה. אומרת המשנה, גופו של גט, הרי את מותרת לכל אדם. גופו של גט, הכוונה עיקר כתב הגט, כך צריך לכתוב, הרי את מותרת לכל אדם. כמובן, זה לא רק הרי את מותרת לכל אדם, הרי יש גם כן שמו ושמה, שם ירו ושם ירה, אבל זה כאילו המשפט שחותך בינו לבינו, שאת מותרת לכל אדם. רבי יהודה אומר, לא, צריך לפרט יותר. ודן דהבי לכי מיני, ודן הכוונה, הגט הזה יהיה לך ממני. ספר תירוחין, הכוונה ספר גירושין, ואיגרת שיווקין, הכוונה איגרת שאני עוזב אותך, וגט פיתורים שאני פותר אותך. למהך ללכת ולהתנסבה לכל דבר דתיצביין. הכוונה ללכת להתחתן לכל גבר שאת תרצה. עד כאן, עלי בדי שיטת רבי יהודה. ונראה לכמל בגמרא מה המחלוקת בין רבי יהודה רבנן, האם צריך ידיים מרחכות, הידיים שאינן מרחכות, כך נראה בגמרא בסייעתא דשמיא. ממשיכה על הגמרא ואומרת, גופו של גט שחרור, הרי את בת חורים, הרי את לעצמך. גופו של גט שחרור, אז הרי את בת חורים, והרי את לעצמך. לכאורה, גט שחרור זה לא רק לעבד, לשפחה, אלא גם לעבד. מכיוון שדיברנו לגבי אישה, בהתחלה דיברנו גם לגבי שפחה, לגבי גט שחרור. אומרת הגמרא פשיטה, אמר לה לאשתו, הרי את בת חורים, לא אמר ולא כלום. אם בן אדם נותן גט לאשתו ואמר לה, הרי את בת חורים. בסדר? אז עכשיו, במקרה כזה, דיינו שהוא לא אמר את זה בפירוש, אלא הוא אמר לכתוב בגט הרי את בת חורים, והוא לא כתב הרי את מותרת לכל אדם, אז הוא לא אמר כלום, מכיוון שלא שהיה בגירושין השחרות של בת חורים, גם לפני, היא בת חורים גם לפני שהיא התגרשה. אז במקרה כזה לא אמר ולא כלום. אמרנו לשפחתו הרי את מותרת לכל אדם, לא אמר ולא כלום. אם הוא אמר לשפחתו הרי את מותרת לכל אדם, אז לא אמר ולא כלום. למה? כי בעצם, מה הוא צריך להפקיע ממנו מהשפחה? את המלאכה, ולגבי המלאכה הוא לא הפקיע ממנו. ומה אתה רוצה להגיד לי, מכיוון שהיא שפחה, ושם שפחה היא נמצא עליה, אז היא לא מותרת לכל אדם. אז בזה ודאי שהוא לא אמר כלום. אומרת הגמרא, אמר לה לאישה, הרי את לעצמך, מהו? אומרת הגמרא, בן אדם שאמר לאישה, הרי את לעצמך, מה יהיה הדין בדבר הזה? האם לגמרי כאמר לה, הכוונה שכאילו את מגורשת לגמרי את לעצמך, או למלאכה כאמר לה? יכול להיות שהוא כותב לה בבגט ואומר לה, הרי את לעצמך, דהיינו, את לא חייבת לעבוד בשבילי. גמרנו, נגמר הסיפור. אמר לרבין אל הרבשי, אמר לרבין אל הרבשי, תקשיב טוב, תשמע, כתוב ככה. דתנן המשנה אומרת, גופות של גט שחרור, יש ככה, גופות של גט שחרור, הרי את בת חורים, הרי את לעצמך. איפה אנחנו ראינו את זה במשנה שלנו? אומרת הגמרא ככה, אז מה זה הרי את לעצמך? ומה עבדה דקני לגופה? כי אמר לאת לעצמך קני גופה, הרי עבד, אני קונה את הגוף של העבד. ולכן כשאני אמרתי לה, הרי את לעצמך, אז אני מקנה לה את הגוף שלה, אישה דלא קני גופה, אישה שאין לה קניין הגוף, לא כל שכן שהיא קיבלה את העצמאות שלה, אומרת הגמרא, אם כן, אז הרי את לעצמך, זה נקרא גירושין. אומרת הגמרא, אמר לרבין אל הרבשי, אמר לה לעבדו, אין לי עסק בך, מהו? אם בן אדם אמר לעבדו, אין לי עסק בך, האם זה נקרא לשון שחרור, או לא נקרא שחרור? אמר לרב חנין לרבשי, ואמר לרב חנין מחוזנה לרבשי, אומר לרב חנין לרבשי, ויש כאלה אומרים, רב חנין ממקום שניקח אוזנה שאמר את זה לרב אשי, כנראה בן אדם אחר. תשמע, בוא נראה, דתניה, המוכר עבדו לעובד כוכבים. הברייתא הזאת היא, הגמרא בקידוש דבר ואומרת ככה, בן אדם שמוכר עבדו לעובד כוכבים, וזה יצא לחירות וצריך גט שחרור מרבו ראשון. דהיינו הכוונה לפי תנקמה, שהוא באמת יצא לחירות, דהיינו שאם הוא משתחרר, אז עבדו האדון הראשון שלו, או אפילו אם האדון הראשון שלו פודה או קונה אותו בחזרה, הוא צריך יוצא לחירות, אבל וצריך גט שחרור מרבו ראשון. הוא צריך סוף כל זה לכתוב גט שחרור מרבו ראשון. אמר רב שמעון בן גמליאל, באמת דבר רימו שלא כתב על עוונו. אבל כתב על עוונו, זהו שחרור. הכוונה היא כזאת. מתי אנחנו אומרים שהוא צריך גט שחרור מרבו ראשון? שכשרבו ראשון מכר אותו לגוי, לא כתב עליו שטר עם עונו. אבל אם הוא כתב עליו שטר עם עונו, אז הוא לא צריך גט שחרור. כי עונו זה בעצם זה שחרור. שואלת הגמרא, מהי עונו? מה זה נקרא עונו? אמר רב ששת, דכתב לגלך שתיבח ממנו, אין לי עסק בך. אז אם כן אתה רואה שאין לי עסק בך, זה לשון שחרור. ראינו במשנה, רבי יהודה אומר, ודן דהבל לכי מיני, ספר תירוחין ואיגרת שיווקין, וגט פיטורין. אומרת הגמרא, ומה יקם מפלגי? למה עלי בדי רבנן, הוא יכול לכתוב, הרי את מותרת לכל אדם. ומה שאם כן, לעלי בדי רבי יהודה צריך לכתוב, וזה יהיה לך ממני
גט פיטורים ואיגרת שובקים וכן הזה הדרך. אומרת הגמרא, רבנן סברי ידיים שהם מכרו אותה בין ידיים. ואף אגב דלא כתב לבדי, מוחמילתא דבהגיתא כמגירה שלה. אליבא דרבנן, הרי לא כתוב בגט, הרי את מותרת לכל אדם. אבל לא כתוב שמהגט הזה תהיה מותרת לכל אדם. בכל אופן, עצם העובדה שכתב לה הרי את מותרת לכל אדם, מוכח הדבר שאז באותו גט הוא מגרש אותה. רבי יהודה סבר, ידיים שמכרות לה בין ידיים. אומר, ידיים שמכרות, שלא מוכיח מתוך הגט עצמו, יד זה הכוונה, זה כיסת יד, זה הכוונה, כמו שאנחנו אומרים, איך הרש"י אומר, בית אחיזה לדבר. הכוונה להוכיח שזה דווקא מגיע ממנו. אז אליבא דה רבי יהודה, ידיים שהן מכרות, אם לא מוכח מתוך הגט עצמו, שהיא מתגרשת מהגט, לא הבין ידיים, זה לא נקרא גירושין בדבר הזה. אומרת הגמרא, למה? ותמה דה כתב לה ודין דה מוחמילתא דה בהגיתא כמגירה שלה. דהיינו, אם אני כותב לה ודין דה ולחם עיניי, אז מוכח הדבר שבגט הזה היא מתגרשת. אבל לא כתב לה ודין, אבל אם הוא לא כתב וזה יהיה לך ממני, אמרי בדיבורי גרשה בשטר הרי הבעלמא, אתה יכול להגיד ככה, כיוון שזה ידיים של מוכחות, אני יכול להגיד לה, כתוב הרי את מותרת לכל אדם, אז בעצם ככה, בעצם עיקר הגירושין זה הדיבור שלי, לא מחמת הגט, ובגט נתתי לגט לראיה שאת מותרת לכל אדם, ולכן על ידי רבינו צריך להגיד שמזה את תהיה מותרת לכל אדם, שהגט עצמו יגרש אותך, ולא בדיבור בעלמא, כי הרי בדיבור בעצם אי אפשר לגרש. אומרת הגמרא, אמר רבי, הימן דכתב גיטה, לא לכתוב ודין, הכוונה שאתה כותב ודין דה ולחם עיניי, ודן, ודין דה, הכוונה היא, וזה יהיה לך ממני. אבל אם תכתוב את זה ביחד עם יוץ ודין, אומרת הגמרא, אז ברגע שאני אומר ודין, משמע מכאן שמדין אני צריך לגרש אותך, ובאמת מדין אני לא צריך לגרש אותך, ולכן הגט לא יגט, אלא ודין, הכוונה היא, וזה יהיה לך ממני. ולא לכתוב איגרת, הכוונה היא כזאת, כשאני כותב, כשבן אדם כותב איגרת, מה משמע? זה משמע איגרה, זה ככה גרסה בצד של הגות וציונים. הכוונה משמע מכאן, ואיגרת מלשון גג, אלא איגרת, בלי יהוד, איגרת מלשון, איגרת, הכוונה מלשון מכתב. ולא לכתוב למהך, לי מהך, זה משמע לי מהך. שלא לכתוב למהך, הכוונה היא לי עם יהוד, שמשמע זה, כשאני כותב למהך, דהיינו הכוונה היא משמע לי מהך, לי תהי מהספר הזה והלאה, הכוונה היא שלהפך, תהי לי, תהי שייכת לי בגלל הספר הזה. אבל אלא למהך, הכוונה ללכת, לצאת. ולא לכתוב למחך, זה משמע כיחוכה, הכוונה היא שאתה צריך להיזהר כשאתה עושה את ההי, שההי לא ידבק, שהצ'ופ צ'ופ צ'יק של ההי לא יהיה דבוק ביחד. למה? כי כשאני אומר למחך, זה לשון שאני צוחק ממך, אני שם עושה בדיחה מהגד, מהדבר הזה, וזה לא גט. זה משמע כיחוכה, אתה כוונה, זה משמע שזה יהיה כמלשון בדיחה. ועכשיו, די תהוויין, די תצוויין. מסביר הזה רש"י ואומר ככה, לפני הדבר הזה, התופס של הגט, הוא כותב לה ככה, פטריתי תיחי, ליחי, אני פותר אותך לעצמך, אנט פלונית בפלונית, את פלונית בפלונית, דהווית אינטתי, שהיית אשתי, אומרת הגמרא, מקדמת דנה עד עכשיו, וכדו פטרית ושבקית, הכוונה היא, שבעצם אני פטרתי אותך ועזבתי אותך. ותרוכית יתיחי, די תהוויין רשאי, דהיינו שהיא תהיה, די תהוויין, כמו שאנחנו אומרים כאן, תהוויין בשלוש יהודים, הכוונה תהי רשאית, תהי רשאית, ושלטה בנפשך, הכוונה בנפשייך, תהי שולטת בעצמך, בנפשך, למהך ולהתנסבה לכל מדתי צוויין. ללכת ולהתחתן לכל מי שאת תרצי. והנה שלום חי בידייך הוא, מן יום הדין ולעולם. אומרת הגמרא, ואף אחד לא יכול למחות בך מהיום הזה והלאה. אז עכשיו הגמרא אומרת, כשאני אומר די תהוויין, די תצוויין, תלתה תלתה יהודין, דמשמע תהוויין ותצוויין. הכוונה צריך עם שלוש יהודים כל אחד. למה? מכיוון שאם הוא לא ישים שלוש יהודים, רק שתי יהודים, אז אנחנו אומרים כאילו די תהוויין, הכוונה שכמו שאנשים האלה היו, הכוונה לגבי נשים דעלמה, מה שנקרא במקרה כזה נשים דעלמה, די תהוויין שיהיו נשים אחרות, ולכן אתה אומר די תהוויין עם שלוש יהודים, ואותו דבר לגבי די תהוויין, גם כן מדובר לגבי נשים דעלמה, אם זה שתי יהודים ולא משמע שהיא תהיה רשאית לנשא, מה שאין כן, כי הוא מדבר לגבי שאר אנשים, אבל כשעושה שלוש יהודים משמע שתהיה רשות לנסות לכל מי שהיא רוצה. אומרת הגמרא, ולוחי לבב דתירוכין, הכוונה איגרת, כמו שאנחנו אמרנו, ספר תירוכין, הכוונה ספר גירושין, את הוו שיהיה
ארוך יותר, שלא יראה שתריכים, ולבב דבושים ושיבוקים, ושיבוקים הכוונה שאת עזובה, כאילו שאני עוזב אותך, דמשמע, שאם לא ככה, דמשמע טריכים ושביקים. טריכים ושביקים זה הכוונה גרושות ועזובות, ולא דיברתי עלייך באופן אישי. אומרת הגמרא, ולוחו לבד דקדו, דבקדו. דבקדו זה כמו שאנחנו אמרנו, ראינו את זה בקדו פטירית ושבקיד, נכון? וקדו, וכנל מה שנחשב, שפטירית ותכת אני פטרתי אותך, דמשמע וכדי, הכוונה שאם אני לא אעשה את הוו ארוך, משמע כדי שתוכלי להתפטר, ולא שזה מה שיגרום לך לבקדו. וזה מה שאין, בקדו פטרית יתיחי, וו האחרון הוא מעריך שלא יראה כמו יהוד, שאם הוא לא מעריך, משמע וכדי, הכוונה בלא כלום, כאילו בלי ספר, שאת מתגרשת בלי שום דבר. אומרת הגמרא, ולא לכתבה להתנסבה, הכוונה להתנסבה, הכוונה עם א', זה משמע להתנסבה, הכוונה היא כזאת. אם אני אכתוב להתנסבה באלף, אז אם אני ארחיק את הלאי והתנסבה, ואני אגיד לא התנסבה, ולכן צריך לכתוב את זה דווקא בהי, אלא להתנסבה, שגם אני מרחיק את זה, זה לא כאילו להתנסבה, אבל אם אני ארחיק את האלף מהתף, אז זה לא התנסבה, לא תתחדני. ואם אני מחבר, ואם אני מרחיק את ההי ואת התף, זה להתנסבה, עדיין זה אותו דבר. שואלת הגמרא, היא באה אלו, באינן ודן או לא באינן ודן? הגמרא שואלת, האם הלכה כמו רב יהודה? או אין הלכה כמו רב יהודה? האם צריך לכתוב ודן דאב אלך מנה או לא? אומרת הגמרא, תשמע, בוא נראה, דאית כאן רבה בגיטה, איך התקין רבה בגיט, איך פלניה בר פלניתה, פתר ותריכת פלניתה, אינטטה, דהוות אינטטה מקדמת דנן, מיומה דנן ולעולם. ואילו ודן לא קאמר, הכוונה היא כזאת, רבה התקין בגיט, תקנה מסוימת. איך פלוני בן פלוניה, אני, דיינו אותו בן אדם, פלוני בן פלונית, פתר ותריך יד פלניתא אינטטא, דאבית אינטטא מקדמת דנן מיומא דנן ולעולם. עכשיו, מה היה התקנה שלו בעצם שהוא עשה את זה? הוא עשה את זה כדי להגיד לנו שמי עכשיו ולעולם, כאילו כדי שזה יהיה ברור שמעכשיו ולעולם. אומרת הגמרא, שזה מעכשיו ולעולם. אומרת הגמרא, ואילו בדין לא קמה, ורבה בדין לא כתב. ולטעמך שואלת הגמרא, אם אתה רוצה להביא ראה ממה שתיקן רבה, כולו מי כאמר, הוא לא אמר את כל שאר הדברים, אלא אומרת את כל שאר הדברים, שמו ושמה, שם מירו ושם מירה, אלא באינן הכה, אלא באינן, הכנה מבאינן, הכוונה אלא ודאי, עלי בדי רבה באמת צריך, וגם צריך לכתוב את כל שאר הדברים, ויכול להיות שצריך גם לכתוב בדין דאלף ונחם נאי, רק מה? מכיוון ש... למה רב היה צריך לתקן דווקא את התקנה הזאת דווקא את התקנה הזאת הוא היה צריך לתקן דווקא את התקנה הזאת כמו שנראה לכמן עוד כמה שורות. אומרת הגמרא, הכנה בבינן, מיום הדנן, דיינו, למה רב תיקן מיום הדנן מיום זה? להפוק עם את רבי יוסי, דאמר זמנו ששתה מוכיח עליו, הרבי יוסי סובר שגם אם אני לא כותב בן שכימרה שנותן גט לאשתו, הוא לא צריך לכתוב מיום הדנן מיום הזה. למה? אני בדרבי יוסי. גם אם נותן לגט סתם ככה, הרי זה מלא מיום הזה. למה? כי זמנו, התאריך שכתוב בשטר מוכיח עליו. בא רב ואומר, לא מסתמכים על התאריך. צריך להגיד מהיום הזה והלאה. ומה שהוא אמר, ולעולם, להפוקה, למה הוא אמר לעולם? להפוקה מדבר מני רב מרב נחמן, דאמר, היום אי את אשתי ולמחר את אשתי. הכוונה היא כזאת, מזה שזה כתוב, רבא שאל את רב נחמן, מה קורה אם בן אדם אומר, היום יהיה התשעים ולמחר התשעים, ולכן הוא אומר, לא, מהיום ולעולם, שזה יהיה ברור שזה לתמיד. אומרת, שראינו במשנה, גופות של גט שחרור, הרת בת חורים, הרת לעצמך. אומרת הגמרא, מסבירה הגמרא ואומרת, התקין רב יהודה בשטר זווינה דעבדה. הכוונה היא כזאת, התקין רב יהודה בשטר מחר של עבדים. עבדה דנן מוצדק לעבדו, הכוונה היא כזאת, העבד הזה דינו פסוק לעבדות, הכוונה שאין שום ערעור במחירה שלו. הוא פתיר ועתיר מן חרורי ומן עלולי ומן ערורי מלכה ומלכתה. הכוונה, הוא פתור ומופלג מכל חירות, ועתיר זה כמה הכוונה משטר חלוקה, אומרת הגמרא, ומן ערורי מלכה ומלכתה, הכוונה מערעור המלך והמלכה, עדיין הוא שלח אתה להיות מוכתב למלכות, ואז הוא חייב מיתה, ואז אני מכרתי לך עבד שחייב מיתה.
ואכלת אותה. לכן אני אומר, שמע, אם העבד זה חייב איתה, תחזיר לי בחזרת הכסף. ורשום דאיניש לא אית אילויה, הכוונה אין שום סימן עבדות של מישהו אחר, רק את הסימן עבדות שלי, כי בזמנם היה סימן עבדות על גוף העבד, או מנקה מכל מום ומנשכין, הכוונה הוא מנקה, אין לו שום מום נסתר שאתה לא יודע מזה, ושום שכין, שכין זה הכוונה היא סוג של צרעת כזאת, דנפיק עד תצהר חדת ועתיק, הכוונה דנפיק עד תצהר, הכוונה מכל שכין שיצא עד שתי שנים, תצהר זה הכוונה שתי שנים בלשון פרסים, חדת ועתיק, חדש או ישן. שואלת הגמרא, מה יעשו את זה? מה הרפואה של השכין הזה? אמר רבי, גינברה, הכוונה זה זין גביל, ומרתך, הכוונה פסולת שזיגי כסף שיוצא ממקום שמתיחים אותו בשעת החפירה מן הערים. אומרת הגמרא, וקבריתה, זה גופרית, וחלה דחמה וחומץ של יין, ומשחה דזיתה, הכוונה שמן של זית, ונטפיק חברה, ונתי קריבה זה הכוונה נטף לבן שיוצא מהעץ, ושלפלה בגדפה דאזבה, ושפים אותו בנוצה של אבז. במילים אחרות יוצא לנו מכאן ככה, שהשכין, גם כשהוא מתרפא, אז הוא יכול עד שנתיים לחזור. אז בשנתיים, מהרגע של המחירה ועד שנתיים, אם עולה השכין, אז זה כנראה מחמת שמקודם, ולכן בזה המחר בטל. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.